כנרת א' י' ת' ו' כ' אייר תרפ"ט. שלום לקראת מעלת ראש ההנהלה הציונית, אדוננו ומחמד עינינו, אדון סקר, השם ישמרהו ברוב ברכה ושלום. נודיע לך אנחנו המסכנים, האומללים, העלובים, כל הזמן, ואין חונן ואין עוזר, וזועקים ואין נענים. ולא נעלם מאדוני כל הרפתקני דעדי עלן בכנרת, ממון וגופות ונשמות, ואנחנו קרואים מארץ מולדתנו על שולחן עבודת הקרן הקיימת, וכל יגענו הלך לאיבוד, והכל כתוב בספר הזיכרונות. כל מה שעבר עלינו בין טוב ובין הפך. ובכן, מה שעבר כבר עבר, ועכשיו אנחנו מדברים על העתיד. ובכן, אנחנו מפילים תחינתנו לפני אדוני, שתעשה חסד ותרחם על האומללים תמנה כנרת, ותקבל בקשתנו יען אנחנו מבקשים מאדוני, שיכניס אותנו בתקציב זאת השנה. ואתה שלום וביתך שלום, אשר לך שלום, תמנה כנרת. עבודה של ליאור גריידי, יליד 66, החל לעסוק בהיבטים היסטוריים, ביקורתיים ופוליטיים ביצירתו, לאחר שסיים את לימודיו בבית הספר לתיאטרון חזותי בירושלים ועבר לגור בניו יורק. שם חי ויצר במשך 17 שנים. הוא מתגורר ויוצר היום בתל אביב. המכתב הרקום נשזר כאות קין בדש המפעל הציוני. הטקסט המוזהב נלקח כלשונו ממסמכים ארכיוניים המעלים את סיפור ההתיישבות והעקירה של התימנים מחוות כנרת בשפתם. העולים שהתיישבו לשפת כנרת ב-1912 חיו ועבדו בתנאים מחפירים, ואת מתיהם לא הורשו לקבור בבית הקברות כנרת. בהמשך זכו לחלקה צדדית. ב-1930, לאחר מאבק מתמשך בתושבי כנרת שלא רצו בשכנותם, ובשילוב אדישות ההנהגה הציונית לסבלם, גורשו תימני כנרת ועברו ברובם לכפר מרמורק, להיות לעוזרות הבית, המטפלות והפועלים של תושבי ערים סמוכות. מכתב רקום הוא חלק מגוף עבודות רחב של גריידי שכותרתו פועל טבעי. תואר שעלה בכתבה אשר פורסמה בעיתון הצבי ב-1909, ובה מוכרז התימני בגזענות מנוסחת לעילה, כפועל טבעי המסוגל לעבוד הכל, בלי בושות, בלי פילוסופיה ובלי שירה, ומועיל יותר אפילו מפועלנו האידיאליים והמקומיים, כבודם במקומם מונח. עבודות נוספות מפועל טבעי מרחיבות את נרטיב האפליה הדתית לתחומים נוספים של המוסכמה הציונית, ומעלות את דמותה של המשוררת רחל ברקמת משפט משירה מוכר על קבוצת כנרת, ואולי לא היו הדברים מעולם. העבודה מציפה את סוגיית העדות על חשיבותה ההיסטורית, כמו גם על הספקות, הטעויות ונקודות העיוורון המכוננות כל עדות, כרקמה ופרימה בה בעת. הפניית המבט אל מה שהיה והודחק או הוסתר, מתהווה כחשבון נפש אישי וקולקטיבי, וכמוצא נשאף של כפרה ושל תיקון, שאלות שיום הכיפורים מעלה מאליהן ברמה האישית והציבורית. ואולי ממורדות נחל האסי נבקש, פתח לנו שער בעת נעילת שער, כי פנה היום יפנה, השמש יבוא ויפנה, נבוע שעריך, אנא אלנה, סנה, סלחנה, מחלנה, חמולנה, רחמנה, כפרנה, כבוש חטא ועוון. גמר חתימה טובה.